ציבור הצרכנים צריך להבין שברוב המקרים, בקוסמטיקה, less is more. תסבירי. אני אסביר. ככל שעולה המודעות, ובנות צעירות, 20-יות, 30-יות, 40-יות, ככה, נורא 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 רוצות להיות חלק מהעולם הגלובלי הזה, והחברה שלי אמרה לי ילרונית, והחברה שלי היא אמרה לי רטינול, וזה אמר לי זה, וזה אמר לי זה. בפילינג. בפילינג, ואז אני נכנסת לכל מיני אתרים, בקוריאה, בארצות הברית, בטיואן, בסינגפור, ואז אני קוראת ואני אומרת, יש פה 20% ויטמין C, אני אקח. זה 2% סילית, בטח שאני לוקחת. וואו, 5% ניאצינמיד, מה, שמעתי את השם הזה כל כך הרבה, זה בטוח טוב. ואז הן ממלאות צלים, מתחילות לבנות לעצמם עם זה איזושהי שגרת טיפוח, ופתאום, למה יצאו לי פצעים? למה מגרד לי? למה שומני לי? למה לא נוח לי? למה לא טוב לי? מה קרה? מכירה את המונח מנת יתר? גם בקוסמטיקה יש מנת יתר.